היום 7/10. תאריך שיחרט לנו לעד עמוק בתודעה הישראלית. קשה להאמין שכבר חלפה שנה. בתאריך הזה, בחג שמחת תורה, בשנה שעברה, התעוררנו כל מדינת ישראל למציאות שונה וקשה. ב7/9, לפני שנה, יונדב ואני חגגנו את יום חתונתנו בהתרגשות ושמחה. חודש בלבד לפני האסון הכבד שידענו כולנו. חודש לאחר מכן, כמו בבתים רבים ברחבי הארץ, גם יונדב שלי הוקפץ מיד לחזית הקשה בדרום כדי לשמור ולהגן על הגבולות שלנו ועל אזרחי המדינה. חבריו לצוות אספו אותו עם בית הכנסת, בו הוא רקד וחגג את החג, יחד עם סבא שלו בירושלים. הישר ללחימה הקשה במחבלים וחילוצי המשפחות, בנחל עוז ובקיבוצי העוטף. יונדב גדל והתחנך כאן במעלה אדומים. הוא שיחק בנבחרת הכדורסל בתור ילד ונער, ואהב מאוד לטייל. יונדב אהב מאוד לטייל בנופים המדהימים והרחבים של האזור הנפלא של העיר שלו. כשהצטרפתי אליו אני למסע החיים, הוא נהג לקחת גם אותי איתו לטיולים יפים בארץ ישראל. אבל בין המקומות האהובים עליו בארץ היפה שלנו, היה דווקא פה, המגרש הביתי שלו. האזור בו גדל ואותו אהב כל כך. הוא אף הציע לי ניסויים על נוף הערים הצהובים המרשימים של עין פרת, בהם פסע וטייל כבר מילדותו והכיר בהם כל שביל ואבן. יונדב שלי נכנס לעזה בתמרון הקרקעי הראשון, ונהרג שבוע לאחר הכניסה, ב3 בנובמבר, בצפון הרצועה. חודשיים בלבד אחרי החתונה שלנו, כחודש לפני שחרורו מצה"ל, בן 23 בנופלו. גיבורים רבים חינכה וגידלה העיר. גיבורים רבים שעדיין בחזית נלחמים עבורנו, וגיבורים קדושים שמסרו נפשם למעננו. אנשים טובים נלקחו מאיתנו, מלח הארץ, צנועים ופשוטים. בשנה הזאת גילינו כמה אנשים טובים ואמיתיים יש לנו במדינה הזאת, ואיך לצערנו הם נקטפים לנו זה אחר זה. אנחנו המשפחות השכולות והכואבות כל כך. הצטרפנו השנה למשפחה שלא בחרנו ולא חלמנו להיכנס אליה. עברנו שנה קשה מנשוא, ועודנו עוברים ונעבור. כל ילד, אבא, אח או בעל שנלקח מאיתנו, הוא עולם מלא באור וצחוק, בחוכמה וחברות. הוא בן משפחה אהוב ומסור, ואיש גדול שכל כך היינו רוצים שימשיך לגדול ולחיות בתוכנו ולצידנו. בשנה הקשה הזאת, ברצוני להודות לעיריית מעלה אדומים ולראש העירייה מרגה יפרח, שעמדו לצידנו, תמכו, חיבקו, ממשיכים לחבק ולעזור במה שאפשר. התחושות מעורבות ומעולות. מצד אחד קשה מאוד לראות באופן מוחשי אנדרטה לזכר האהובים שלנו, שאנחנו עוד לא מעכלים באמת שהלכו ולא ישובו. וביחד עם זאת מרגש ומרחיב את הלב לדעת שהאהובים שלנו חשובים לעיר, שזוכרים ומעריכים אותם, שמודים להם על מי שהיו ומה שעשו בחייהם. ברצוני להודות למר סם פיליפ על פיסול האנדרטה המכבדת את זכרם של אהובינו. סמל נתיב קוצר, רב פקד אברהם מנקין, סמ"ר יונדב רז לוינשטיין, רס"ר אריה חיל זינלמן, רס"ל יונתן לויט, סמל עמית מזרחי, מתנאל מליח, רס"מ אירן מזרחי, ורב סמל יקיר שמואל טייטלבוים, זכרם לברכה. נאחל בפתחה של שנה חדשה זו, שמעתה נדע רק ימים שמחים, רגועים ובריאים. שתהיה שנה של גבולות בטוחים, החזרת החטופים, ואיתם כל החיילים בריאים ושלמים לביתם. שתהיה שנה של אחדות ושלום בתוכנו, שנה שתצליח לרפא את כל הלבבות השבורים, שנה של גאולה ונחמה.